ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. אנחנו כולנו כאן הערב בשעה מוקדמת בין מנחה לערבית, זכות גדולה להיות ביום ה-30 של רבי אליהו מול הבנים שלו, הבת, הקהל הקדוש, החברים, הבית כנסת הקדוש, האנשים שבאו לשמוע דברי תורה לעילוי נשמתו, ויותר נכון אפשר אולי להגיד שאנחנו באנו כדי לקבל את ברכתו, שנשמתו וזכותו תהיה מגנה ומצלה על כולנו, אמן. אני קראתי קצת על האיש, על האדם המיוחד הזה, מה הוא השאיר בעולם, מה הוא לקח איתו פה מכל מה שהוא ראה בחיים שלו ועשה. יש דבר אחד שאני מקנה בו, קנאת סופרים גדולה. יש גמרא בשבת, יש עליה תוספות. מה קורה לאדם שנפטר מתוך מצווה? ומה קורה לאדם שנפטר מתוך עבירה? מצד אחד כתוב שלוחי מצווה אינם ניזוקים. אדם שהולך לעשות מצווה אין לו נזק, כי אין הקדוש ברוך הוא מזיק לבעלי מצוות, לעושה דברים טובים, חסדים. לכן הרבי מלובביץ' כותב בספר ברכה והצלחה, כותב הרבי גם באיגרות, אומר דבר פלא, אומר זכות גדולה לישראל שיש לנו מצוות צדקה, שכל העושה צדקה, אומרת לו הגמרא, מצילה אותו ממוות, גמרא ראש השנה. אז אומר הרבי, בדרככם לאיזשהו מסע או לאיזשהו נסיעה או לאיזשהו מקום מסוים, קחו איתכם צדקה, תעשה צדקה שהיא תציל אותך ממוות, תהיה שליח לצדקה. אני שיוצא מארצות הברית לישראל, אז אומרים לי, רבנו, אנחנו צריכים אותך. אני אומר להם, תלוי מי. אומר רבנו, אני, יש לי מישהו, אני צריך אותך, קח 20 שקל, שתגיע לארץ, תן למישהו. עושה אותי שליח מצווה. מה כתוב? שליחי מצווה אינם ניזוקים. מצד שני, אנחנו פה רואים את רבי אליהו, אבא לחמישה ילדים, בעל חסד גדול. הבן יכול להיות נגוע. רבי נתנאל קיבל אותי בסבר פנים מאוד יפות, עם נשיקות וחיבוקים למרות הקורונה. הוא שם את זה בצד, זה בשבילו עכשיו לראות אותי, זה היה רק ביר הקורונה. באמת, השתבח שמו, גם שמעתי עליך ממש חצי שעה לפני, אין מקרה. אליש הכפר עליו הצלם, הזמנתי אותו לאכול פה באיזה סושי. אז בסושי היה חבר ילדות שלי שגדל איתי באולגה באזורים, אודי. ואודי אומר לי, אני יודע לאן אתה הולך. אמרתי לו, יש לך רוח הקודש? הוא אומר לי, לא, אתה הולך להזכרה של אבא של נתי. אמרתי לו, ואני הולך ואתה איפה? הוא אומר לו, ואני עובד. אמרתי לו, טוב, פספסת אותה. ושמעתי עליך קצת דברים טובים. שמעתי גם על אבא דברים טיפה יותר טובים. קראתי על אבא דברים הרבה יותר טובים. ועד שהגעתי, שמעתי על אבא רק דברים טובים. כמה חסד, כמה רחמים. זה מה שאני צעקתי. שבוע שלם צעקתי בשיעורים שלי. שבוע שלם הייתי באילת 3 ימים. אחרי זה בהזכרה איך שנחתתי. שבוע שלם אני צועק להם, טוב שם משמן טוב. טוב שם משמן טוב. יום המוות מיום היוולדו. 4 דרשות באלה, טוב שם משמן טוב. כל דרשה מהכיוון שלה. ואיך שאני נוחת מאלת, מגיע מאלת בנסיעה, אני מגיע לבית אבל, שהשידור הזה יצא ביום ראשון. אבל אתמול התחברו לי כמה דברים. אולי הדבר הזה שווה לספר אותו פה, שהוא טרי מאתמול.
הוא קשור מאוד לאבא. אבא עבד במאפייה. 11 שנה, הפרש חלה. 11 שנה, זיקה את כולם לעשות הפרשת חלה. אבא הלך מכאן באמצע מצווה, אני לא סיימתי, אני התחלתי ואני רוצה להסביר אותה. אבל אמרו לי כולם כאחד. אמרו לי, המכנה המשותף למי שהיה רבי אליהו חדד, זה רחמנות. זה רחמים על הבריות. זה כבוד לאנשים. אני רוצה להגיד לכם, בתור ילדים שנשארו בלי אבא, 30 יום בלי אבא על הכדור. אני רוצה לשתף אתכם, אולי אני קצת לא יעמוד, אני מאוד רגיש. אתמול הוזמנתי לחתונה באולמי יערה בחדרה. וביקשו ממני ללוות חתן לחופה. בטענה שאין אבא. והיה לי מאוד מאוד, מאוד מאוד קשה. אנחנו אנשים שחושבים. אנחנו אנשים שמפנימים, מכניסים דברים. אתה יודע, אתה לא אדם חרדתי, או לא איזה פרנואיד, או לא איזה מדומיין. אבל המחשבה הזו שזה יכול ליפול על כולם, להיכנס לחופה בלי אבא, היא מאוד קשה. לבריאות, צדיק. ואני מאוד התרגשתי, היה אמור לבוא איתי אחי הגדול, יש לי רק אחים קטנים, אבל יש לי עוד אח אחד, שהוא אחי הגדול ברק שוויגמן, הוא לא הספיק לבוא. וידעתי שאני לא כל כך יעמוד בזה אם אני אהיה לבד. אז מאוד התרגשתי. והגעתי לאירוע, פגש אותי החתן נתנאל נחום, ואיך שהוא פוגש אותי הוא מתחיל לבכות לי בזרועות שלי. והוא בוכה ובוכה, ואני אומר לו, חיים שלי, הכל בסדר. הוא אומר לי, זה הגשמת לי חלום מאז שאין לי אבא. לא ידעתי מי ילווה אותי לחופה, הוא אומר לי. אמרתי, אולי דוד, אולי מישהו צריך לבוא אותי לחופה יום אחד שאני אתחתן. אומר, ואני שנתיים, אני שומע את השיעורים שלך בלי הפסקה. אני שנתיים מחובר אליך. אמרתי לו, אולי, אומר לי, הרב, זה חלום שלי, אני בא לשיעורים שלך, זה היה חלום שלי שתלווה אותי לחופה. ואני הייתי בטוח שאני הולך להביא אותו לחופה, ומצד שני אימא. אבל אתה יודע שעשיתי את החתונה עכשיו, כי גם השנה של אימא נגמרה. אמרתי לו, חיים שלי, תחיל לבכות עוד פעם. אומר לי הרב, אני בלי אבא ואימא, נכנס לחופה. אני רוצה שתהיה כמו אבא בשבילי בחופה היום. הרגשתי באותו רגע באמת כמו אבא. הגיע הרב המקדש, אני אף פעם לא חותם על אחד מהעדים של הכתובה, קודם כל אני לא ראוי. אני לא לוקח אחריות כזאת בחיים שלי על עצמי, עד שאני... לא נראה לי שמתישהו, אני כל יום שאני חי אני עושה תשובה מחדש. אבל נהל אירועים הגיע ואמר, נכנסים לחופה, אני לא יודע אם מתרגש יותר, אני אור. ואני מלווה אותו דרך ארוכה, עשרות מטרים לחופה, ואני מרגיש את היד שלו רועדת. ואני רועד איתו, אני מתרגש בשבילו, אני לא זוכר מתי התרגשתי שנכנסתי ככה לחופה. הרב נתן לי לקרוא את כל הברכות, התבלבלתי כבר מה לקרוא, מה לא, מרוב התרגשות, לא יודע לי מה כבר לקרוא, אני כמעט החזקתי את הברכות הפוך. אני בא להתחיל ברכה ראשונה, שנייה, אני כבר לא יודע מה, אני לא יודעתי מה אני קורא, אני לא יודעתי מה אני קורא מהתרגשות. כי רגע לפני שאני קורא את הברכות בחופה,
הוא עלה לחופה אחרי שחיסה את האינומה לאשתו. הוא הסתכל עליי והתחיל לבכות, חיבקתי אותו. בחופה התחלנו שתינו לבכות כמו תינוקות. אני לא מכיר אותו. אני לא יודע מי הוא. אני רק יודע שאין לו אבא ואמא. הלב שלי לא החזיק מעמד. אני כל החופה בכיתי. ואומרת הגמרא בשבת, כל המצטער בצער חברו סימן ליהדותו, וכל השמח בשמחת חברו סימן ליהדותו. אתה רוצה סימן שאתה יהודי? אולי אתה חוטא, אולי אתה אוכל נחשים בהודו, אולי אתה עומד עכשיו עם דגל, אולי אתה בהפגנה נגד התורה, אולי יכול להיות, מסכן, נפלת. אבל אתה רוצה סימן שאתה יהודי אם אתה שמח בשמחת אחר ואתה עצוב בעצב שלו. איך שהחופה הסתיימה, סיבבתי אותו אליי, נשקתי אותו, אמרתי לו, תבריך אותי שתי דברים. שאני אזכה את הרבים כל החיים שלי. ושלא תצא תקלה תחת ידי לעולם. בכינו, התנשקנו וברחנו. באותו רגע הלב שלי, לא הרגשתי את הלב שלי עם ההתרגשות. ואז הבנתי את הגמרא בשבת. ואז הבנתי מה קרה לאבא שלכם. שאין מתנה גדולה יותר לאדם שנפטר מתוך מצווה. והנפטר מתוך מצווה עולה לישיבה של מעלה. שהמקיים מצווה אחת ועושה אותה לשם שמיים ואוהב אותה ושמח בה ומוסר נפש עליה אפילו הולך אותה כל ימי חייו ונפטר מתוך תשובה, קורא לו הקדוש ברוך הוא רבי. שנאמר על אלעזר בן דורדיה שכל חייו היה חי חי עבירה וחיי תינוף וחיי השם ירחם. ישב שעה עם ראשו בין רגליו וביקש רחמיו של בורא עולם ונפטר ויצא נשמתו ויצא בת קול מן השמיים וקרא לו אינך מזומן לחיי עולם הבא רבי אלעזר בן דורדיה שמתוך מצווה הלכת, שמתוך תשובה הלכת, שמתוך רצון לטהרה הלכת. ואיך הלך אבא שלכם? בתוך המים, בתוך המקווה, מתוך טהרה, מתוך טבילה. הוא לא צריך שיעור. אנחנו צריכים את השיעור הזה. שכל ההולך מתוך מצווה יש לו חלק באלוקי ישראל ויש לו חלק בעולם הבא ועולה לישיבה של מעלה, הולך לשבת עם הקדוש ברוך הוא. אבא, תראה איך עליתי אליך עם מקווה. לא באתי אליך מאיזה בר שלא נגמר עד שנגמרתי. לא באתי אליך אחרי לילה עם איזה אחת ששייכת למיסיון, המיסיונרי, מייגו. לא באתי אליך מהמצד עם הדגלים, עם הערים שתומכים בגבטנים. לא באתי משם, אני באתי ממקווה. אני לא באתי מבושה, אני באתי אליך עם גאווה. אבא, הלכתי להתאר את הגוף שלי עוד שעתיים, שלוש, כמה שעות בודדות. הבנים שלי יקברו אותי, יקראו עליי קדיש, אבל אני אשב בשמיים אבא ואני אצחק איתך פה. אני לא הלכתי מתוך עבירה, אני הלכתי מתוך מצווה, אני הלכתי מתוך רחמים. יש דבר אחד שהזכרו לי הילדים שלי, שהייתי מרחם על הבריות, וכל המרחם על הבריות מרחמים עליו מן השמיים. אבא, לא התאכזרתי לאנשים, לא השפלתי אנשים,
לא דרכתי על אנשים כדי לעלות. אני הרמתי אנשים. אני זיכיתי אותם לעשות מצוות. אני לימדתי אותם דרך השם. ככה יצאתי ממך, אבא. הלוואי נצא ככה כולנו מכאן. מי שרוצה להמשיך את המסורת של אבא, כפר עליך, רבי נתנאל, זה יפה הארון הזה. והספרים שם מאוד יפים. וההשקעה מאוד חביבה. ולאבא יש נחת רוח מאוד גדול. אבל אם נקיים כמה פסוקים, מה שכתוב שם, לאבא יהיה נחת רוח לעולם ועד. אתה יודע מה כתוב בכל הספרים האלה? רחמים. אתה יודע מי זה הגברים פה שיושבים? לא הגברים עם לקוס ופייר קרדן ופול שרק. יש כאלה שיושבים, כאלה מותגים והם סמרטוטים. אתה יודע מי זה הגברים? אולי יש עליהם מותגים, אבל יש להם מותג אחד על הגוף. זה נקרא ג' ב' ר'. זה גומל חסדים ביישן ורחמן. זה גבר. הילדה שלי קטנה היום בת 7 סיפרה לי דבר שאני הצטמררתי. איך היא רחמה על ילדה שלא התייחסו אליה, שגידפו אותה. אני תמיד אומר לילדים שלי, רוצים שאבא ישמח? תתקרבו לחלשים, תתקרבו למסכנים, תתקרבו לעזובים, תתקרבו לאלה שאף אחד לא מתייחס אליהם, תתקרבו לאלה שאין מי שיהיה איתם, תתקרבו לאלה שיורדים עליהם, תתקרבו לאלה שעצובים, תתקרבו אליהם, כי הם השמחה של אלוקים. ויבקש הקדוש ברוך הוא את מי אתה נרדף. אם אתה הולך להיות עם מי שרוטפים אותו, אומר הקדוש ברוך הוא, אני כבר איתו, אבל אני גם איתך. בא לי ילדה, מי שראה את התקציר הזה ומחובר קצת אלינו, בא לי ילדה קטנה, בשיעור בנתניה, אומרת לי, הרב, אמרתי לה, כן, הרב, כן. אמא רוצה לעשות איתך תמון, שאני אעשה איתך, אני תמונה, זה בסדר. אמרתי לה, כפרה, איזה חמודה וזה. מה יש לזאת? מה זה? אמר לי מישהו, מקללים אותה בגיטה, עשו עליה חרם. ילדה קטנטונת, עשו עליה חרם. השפילו אותה, קראו לה בשמות גנאי. שפכו את הלב שלה מגיל קטן. ישר נתנו לה כוח. ישר שמחנו אותה. אתם יודעים, אתם יושבים פה, אתם לא יודעים מי יושב מימינכם, משמאלכם. כמה אני יוצא מהשורים שלי, באים אל הילדים שרוטים מהחיים. אני אומר לו, כפר, אל תספר לי מה אתה עובר, ספר לי מה אתה עברת. אל תספר לי היום מה אתה מרגיש, ספר לי מאיפה באת. אני את הפרי, אני רואה, אני רוצה שורש. אתם יודעים מה השורש לכל הפירות הרקובים? חוסר חום, חוסר אהבה בבתים, מההורים, מהמשפחה, מהחברים. כשילד רוצה לבוא לדבר עם אבא, להגיד לו, אבא, משפילים אותי בבית ספר, אבא לא מקשיב. אבא מתעסק באייפון. אבא יש לו, פלרטט עם כל מיני בחורות. אין לו זמן לילדות שלו. כמה ילדות באות אליי בסוף השיעור, כמה ילדות באות אומרות לי, הרב, אל תראו אותי ככה שלחתי עם ערבים. אל תראו אותי ככה שאני נווה שענן, לא רק מאיפה נווה שענן, פה, לא? יש פה דירה בנווה שענן של ילדות, לא משנה, של הרב פה, אחד הרבנים שהביא להם דירה, יש פה ילדות שהוציאו אותם מכפרים, גרות פה בנווה שענן. למי שמכיר את המקום, בנות, 12, 13, 14 בנות, עד שהיא ככה משתקמת, מוציאים אותה לחיים טובים, מביאים מישהי אחרת מהכפר. אני דרשתי פה בנווה שענן, בקומה, לא משנה פה, הייתי אומר, איך הגעתם לזה? איך תראו, זה בן פורת יוסף. אומרת לי, הבן פורת יוסף הזה בחיים לא קיבל מחמאה. אבא שלי פעם בחודש 20 שקל בקושי נתן לי. אף פעם לא שמעתי מאבא חיים שלי, איזה יפה. הייתי בטוחה שאני הכי מכוערת. בא אליי מישהו בשם יוסי, נתן לי קצת שקלים, נתן לי מחמאות, נתן לי חיבוקים. קנה אותי. היוסי הזה בסוף התגלה שהוא יוסוף. אתם קיבלתם חום מאבא. רבי נתנאל, אתם קיבלתם מאבא. בגלל זה יצאת מחוייך. כפר עליך, תראה מה, בן פורת יוסף. עם המסכה הוא יפה, זה דברי. היום חיסו להם קצת הפנים כדי להסתיר את היופי, אבל לא יעזור לכם, אתם יפים גם עם מסכות אתם. מאיפה בא היופי הזה? זה לא יופי של ברד פיט, זה יופי פנימי. מה זה הפנים? זה פנים, זה הפנימיות.
וזה אבא ואמא. אתם רוצים להמשיך את מסורת אבא? תלמדו אנשים רחמים, תלמדו אנשים לעשות מעשים טובים, מצוות וחסדים, רק ככה ממשיכים את מסורת אבא. רק ככה אבא היה רוצה שנזכור אותו. לזעוק, לזעוק ברכה בזמן שכולם יצעקו אמן, כי אין מי שיעשה חוץ ממנו. ללכת למקווה בן 64 הולך לטבול. הולך, לא מעניין אותו, נכנס, אני רוצה מקווה, אני רוצה לתאר, אני רוצה טהרה. הרי הקדוש ברוך הוא דעה לך, אין יותר ראוי לקחת אותך מתוך המים. מה חשבתם? יש מדרש, אם מישהו פה היה רק יכול להבין את המדרש הזה, היה נכנס למים עמוקים טובה, לא יוצא. שמי שנפטר מתוך המים, איזה זכות זו. ואומר המדרש, והדבר המותר לאכילה, טהור וכשר הוא, כגון הבהמה המותרת, הפרה והטלה והתרנגולת ודגי הים. פרה צריכה השחיטה, דג בתוך המים מכה קטנה, כי הוא היה בתוך המים, הוא טהור. והנפטר מן העולם מתוך טהרה, לא יחווה אלא מכה קטנה. יגיע טהור לבורו, מי שברא אותו. אבא לא צריך שחיטה, אבא לא צריך פרפורים, אבא לא צריך תיקונים. אבא נכנס למים, טק מכה קטנה על הטהור לשמיים. איזה זכות יש לאבא. לא צריך לבוא אלי, לא נשאר. אנחנו צריכים שנשמתו תהיה מגנה ומצלה עלינו. ולתקן עבירה אחת, אומר התוספות, על הגמרא בתענית, אומר לתקן עבירה אחת, יכול לקחת לו שנים בעולם הבא, שנים של תיקונים. והיוצא מן העולם הזה מתוך מצווה, עולה לשבת בכיסא של מעלה, בישיבה של הקדוש ברוך הוא. איך נפטרנו? בדרך לאן היינו? מה תכננו? ועל זה אומר שלמה המלך בקהלת זין, היי, בפסוקים שמה, איך כותב טוב אחרי דבר? מי ראשיתו? השאלה איך יצאת, לא אכבדת. מתוך איזה מחשבה הלכת? מתוך איזה רצון הלכת? או מתוך איזה מעשה? איך הלכת? איך אנחנו נלך? ואין אדם, אומר את הגמרא, יודע שעתו. יש מי שיודע את השעה שלו? שיגיד לי. יש מי שיודע מתי הוא ילך? אבא לא חלם שהוא ילך אחרי המקווה, הוא בטוח שבת, הוא הולך להביא שבת. אתה מבין? הוא לא ידע, ועוד רבי מאיר ועוד תהילים, מה זה? זה שתבח שמו לעד, הלוואי על כולנו ככה ללכת מן העולם. ויש אדם יודע שעתו, מה היה במוחו, מחשבתו, מעשיו ודרכיו. אתה יודע בדרך לאן תהיה שתיפטר, איזה מעשה עשית לפני שאתה נרדם, אולי אתה לא תקום. מה תכננת לעשות בבוקר, ואיך נרדמת בלילה. איי, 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 כמה אנשים עלו על אופנוע, נשארו צמחים לשבע, שמונה שנים. אומרת הגמרא, רגעים האחרונים של מה שהוא עשה, חשב, אמר נגע, זה הרגעים שלו שיחשבו לו, טוב אחרי דבר מראשיתו. איך אנחנו נלך מכאן, אנחנו, איך אנחנו? שיש לך כפרה, לך, איך נלך? נתי, איך נלך מבואה? לכן אומר רבי נחמן מתקן, ואומר באוצר העירה, בדרכים וטלטולים, שהדרך למצווה והטלטולים מתקנים את הנשמה של האדם שהולך ממצווה למצווה. אם חס ושלום הולך ואינו מגיע, מגיע למקומות גבוהים מתוך תיקונים.
היית בדרך לעוד דרך, ועוד דרך, ועוד דרך, ועוד דרך, ועוד חסד, ולהכין משפחה, ולהביא סל מזון, ולהביא. ובראש שלך עכשיו, מה הראש שלך אומר? אני כל הלילה עושה עכשיו מצוות. רבי נחמן, זה מעייף, זה מייגע, זה מזיע, זה קשה, זה לא קל. אבל אם הלכת מתוך מצווה תיקנת, שהדרך מעייפת, טלטולים אלה תהיה מטלטלים, ואם הלכת מתוך מצווה וחסדים, אתה מוגן לעולמי עולמים, אומר רבי נחמן. לכן אומרת הגמרא, היו כל דרכיך לתורה ולמצוות ולמעשים טובים, כי נאמר שבכל דרכיך דאהו. אם תדע את השם בכל הדרכים, אתה תצא מכאן כמו מחדר לחדר. יש אדם פותח דלת, נכנס לעוד דלת, זהו. לא צריך לעבור עכשיו, כל השבוע מתחילת המתים, והאלה, איך תקרא, מוות קליני, מה איזה מסעות, ואיזה מה ראיתי, כלום. פתח את הדלת, נכנס לזה, זהו, למה? מתוך מצווה, כי ידעת בכל דרכיך, אבא דאהו, אבא אני יודע אותך, בכל מקום זה אתה. אבא אין מקום, זה לא אתה. איפה אני הולך? אני רואה אותך, אבא. אתה יודע מה זה להכניס ילד לחופה בלי אבא ואמא? אחותו בכתה, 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 אורחים בכו, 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 אמא תתה. אתה מקבל כבוד שלא מגיד, לא מכיר את הילד. אתה רואה אותו מתרגש, אני רואה אותו מתרגש בכיתי. מי ייתן ויהיו כל מעשינו תמיד, תמיד, תמיד מצוות, תורה, מעשים טובים. רוצים בלבל אותנו, רוצים להסיט אותנו, רוצים לעשות אותנו, גברים שאוהבים גברים, רוצים להפוך אותנו למטומטמים, רוצים להפוך אותנו לנוצרים, שבשבת ברעננה וכפר סבא טובלים, רוצים להפוך, לעשות לנו מיסיון, למכור לנו שישו הוא המשיח, איזה משיח, כלב, ממזר. הדורה החדשה שכותבת, כותבת וכותבת על איסוס, על יושקה, כותבת, הניו בייבל, התורה החדשה והמומצאת כותבת שהיו מגיעים לישו, היה תמיד פוסק ברחמים גם על נשים שבגדו בבעלים. הייתה באה אישה נואפת, הוא היה אומר לה, טוב, את יודעת, נו, קורה שטועים, לכי, לכי, נשמה, לכי. אנחנו לא פוסקים כמו היהודים סקילה באבנים, ככה היה אומר ישו. למה הוא פסק שאישה שנואפת שתמשיך לנעוף? כי אמא שלו, איך, מה טענת? מה הטענה של מריה? מר להשם, מריה. מרה לקדוש ברוך הוא, מה הייתה הטענה שלה? שישו נולד מרוח הקודש. מריה בתולה! חלי בתולה! זאת הייתה בתולה מגיל 10! זאת הייתה כמו הנזירות שלהם! בסתר, מאחורי הכנסייה, בפארקים, בחדרים האלה! הייתה הביאה את הממזרון הזה! ולמה היה פוסק לאישה סוטה להמשיך? כי אמא שלו הייתה כזו! ומאישה כזו יוצא כלב כזה! והם רוצים למכור לנו שישו הוא המשיח. זה הכלב הכי מסריח שיש בכדור, זה ישו! אוי ואבוי למי שנכנס לפרסומת של אייגוב. אני החלטתי לכם בשיעורים הבאים, אוי למי שמתבונן בדמות הרשעים, בדמות המתנצרים והמנצרים והמיסיונרים שרוצים להמיר דתם של היהודים. זה כמו להגיד, חנתי, בוא, יש לי אבא חדש. אבא לא פה, הלך, אבא חדש. בוא, אחלה אבא מביא לך, עשיר, הכל מתיר לך, הכל אצלו אהבה, לאו, לאו, חרת. בוא, אבא מתיר הכל, לא כמו אבא שלך. אל תעשה, כן תעשה, רק טוב תעשה, רק תורה, רק מצוות. בוא, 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 רוצה זה? רוצה דיסקוטקים כמו גויים? בוא, אנחנו גויים, בוא. רוצה כדורגל? בוא, כבר, בוא. בוא זה, רוצה בוא, רוצה קטינות, רוצה קטינים, רוצה זה, בוא, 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 הכל מותר. מתאים לך אבא כזה?
אז איך רואים את הפרסומות שלהם? איך מתעניינים במה שהם אומרים? הם יורדים על תנאים ואמוראים. איך מחליפים את בורא עולם בפרסומת? שהכל שם הסתה, אנטי תורה, אנטי יהדות, נצרות זה חרטה, נצרות זה כלבים אלה. רוצים להכניס לנו ספר תהילים ממיסיון. אל תקראו ישו, תקראו לו יהושע שהוא מושיע. זה מושיע ממזר. אומר רבי נחמן סוף הדורות, כפירה, כפירה רבה, אפיקורסות ומינות רבה תחדור לעולם. ואוי למי שישב בשקט. והיום אנחנו צועקים מה שאבא שלך היה רוצה שנגיד, כדי שכולנו נשאר פה יהודים. כי לא היה לאבא שלכם ערך עליון מיהדות, תורה, מצוות ומעשים טובים. ואת זה מלמדים רק בבתי כנסיות, רק בשיעורי תורה, רק אצל אנשים כמו אבא שלכם, שהתורה הייתה אצלו ואת עלית על כולנה. כל היתר שקר, הבל ויסורים. תהיו גאים במי שאנחנו. נכון, לנו יש גדרים, לנו יש איסורים. נכון, לנו יש דברים אסורים, כי לנו יש אלוקים. יורדים על רבנים. רבי נחמן מפורש, ליקוטי מוהר"ן. אומר רבי נחמן, הרי כולנו יודעים שתרי"ג מצוות ניתנו כנגד רמ"ח ויש לנו רמ"ח איברים, וכמה גידים שאני אשמע שאני אהיה? שסה כמה זה? שלו, אה? ורמ"ח ביחד? יעני כל גיד ואיבר כנגד מצווה? והרי ידוע שכנגד כל דבר בקדושה יש טומאה. שם השם, מה השם של השם? שלום. עושה שלום, נכון? שלום בגימטריה כמה זה? מי יודע להגיד לי מהר? כמה זה שלום בגימטריה? כמה כמה? וכמה זה עשיו בגימטריה? כנגד שם השם יש עשיו ישו. כנגד כל איבר צד של קודש יש טומאה. האיבר של האישה הדד זה כדי להניק את הילד שיוכל ולא ימות רעב. ואומר רבי נחמן, ושאישה מתמת את איבריה והופכת מקדושה לטומאה, שם קלקולה ועונשה. זה מה שאמר הרב ברוך גזאי. זה מה שאמר הרב ברוך גזאי, שממזרים מהכנסת עם כיפה קטלו אותו. שבמקום שהממזרים בכנסת עם כיפה יהפכו להיות בני אדם, הם קטלו אותו הממזרים. כנראה ש120 שם רובם כמעט כולם ממזרונים, כמעט כולם. למה שרב כזה צדיק מהעדה התימני, מהעדה האתיופית, ילד צדיק, בחור מתוק, יוצא יחידה דובדבן? תראו פוסט שאלה היום הצל, אחד מהנורמלים האחרונים שנשארו בחילונים. למה לא להגן עליו? הוא לא אמר מעצמו, הוא אמר מתורתו. אז אולי זה נשמע לא טוב, כי הוציאו מתוך שיעור של שעתיים, הוציאו 2.5 מילים כדי לקטול את היהדות שלנו. מה הוא אמר? מה הוא אמר? הוא אמר אישה שלוקחת את האיברים שלה, הפרטיים שלה, האינטימיים הקדושים שלה, וחושפת אותם, שם כביכול היא נפגעת. מה, הוא רצה שמישהי תיפגע? הוא ייחל למישהי פגיעה? הבחור הזה כל היום עוסק רק בחסדים, רק בדברים טובים. כמה בנות באו אל האתיופיות, אמרו לי, הרב ברוך הציל אותי משאול תחתיות. הוא החזיר אותי לסבתא באתיופיה להיות כמוה. ככה עושים. ובמקום שיבואו הגדולים ויגנו, תבקשו סליחה, תבקשו סליחה, ממזרים. קוטלים היום, לוקחים את הרבנים, לוקחים תנאים, צוחקים על מדרשים. מי? הממזרים. הימח שמם, הישו של דורנו. אל תיתנו לאף אחד להטות אתכם. תילחמו על התורה שלכם. אני אמרתי, אישה שמפזרת את הראש שלה, אז ילדים חולים על זה. זה שיעור של שעה ומשהו באור יהודה, לא את זה אמרתי. בסך הכל מה שאמרתי, והממזרים רצו להוציא מהקשרה, מה אמרתי?
אמרתי שרבי שמעון בספר הזוהר כותב שהאיבר הכי יפה אצל האישה שמייפה את כולה זה השיער שלה. מישהו פה חולק עליי? או על רבי שמעון? כך אישה בלי שיער עם קרחת או קוצים של של ווין דיזל, היא לא נראית אותו אישה. אישה עם שיער בלי שיער זה שונה? למה אישה פעמיים בשבוע אצל הספר? כי היא יודעת שהשיער שלה זה הכל אצלה, זה כלי היופי שלה. לפעמים אתה רואה בחורה עם הגב, אמר לי פעם מישהו ראיתי בחורה עם גב, רצתי אחריה. למה רצתי אחריה? כי השיער שלה היה ארוך, בלונד, איך שראיתי את הפנים, חזרתי בי, חזרתי אחורה, לא משנה. אבל למה הוא רץ? השיער! כי שיער זה דבר מגרה, זה דבר מפתה, זה דבר יפה, לא יעזור. לכן האישה ביהדות מכסה את ראשה, לא כמו מריה. אז מה אמרנו? שבעקבות שאישה שמפזרת את שערה והולכת איתו פזור ולא אסוף ולא צנוע כמו הסבתות שלנו, מה אמרנו? שכל הסבתות שלנו, אפילו חינוניות, היו הולכים עם שער אסוף. קפקזיות לא ידעו פסוק בתורה. אתה אומר לה שמע ישראל, אמרתי, אה? שמע ישראל סבתא, אני לא יודעת ישראל, אני לא יודעת ישראל, לא יודעת ישראל. אני יודעת, ישראל אני יודעת. סבתא עם כיסוי, למה? כי כליל היופי היה שיער תמיד. ומה אמרנו? שרבי שמעון אומר שכליל היופי, היופי של האישה זה השיער שלה. ואישה שמפתה עם שיער עדיין, עם השיערות שלה, שזה דינים. שיער זה דינים. שיער הוא חלול, נכנסים בו דינים, זקן הוא מלא, לא נכנס בו דינים, הוא חסדים. תראו, ספר שלם, הרבי מלובביץ' שמה כותב. אז מה אמרנו? שבעקבות זה, חס ושלום, בחורים רואים אותה, אשת איש, מערערים עליה, חושבים עליה, נוגעים בה, נגררים. חס ושלום, חס ושלום מגיעים למעשים לא צנועים, אני לא צריך לספר לכם מה הולכם בחוץ. אלה של יושקי יודעים את זה, הם סוטים הכי גדולים. אלה הנועפים, אלה ממזרים, אלה יודעים את זה, שהכל זה השיער. אז אמרתי, הרי מה כתוב בתורה? שער, שולחן ערוך, שולחן ערוך. יש פה הרבה שעברו על כל השולחן ערוך. סעיף בשולחן ערוך, כל הסעיפים חמורים. אבל הסעיף ועונש הכי חמור בשולחן ערוך זה שופך זר על בטלה. אין עונש גרוע מזה משופך זר על בטלה. ואיך מגיעים לזר על בטלה? בעקבות שאתה רואה, אדם שרואה אישה שהיא לא יפה, הוא יחשוב עליה? לא. מה עושה אישה יפה? השיער שלה. בגלל השיער שלה שהוא חשב עליה, הוא מגיע לזר על בטלה. הוא מגיע לאירורים, הוא מגיע לאירורים על אישה נשואה, על רווקה, על בית... לא, הוא מגיע למעשים, לא צנועים. ובעקבות זה שנשפך הזרע בסוף, מה קורה? אומרת הגמרא, על זה מגיעים ילדים לבתי חולים. כי אתה, מה זה? השופך זר על בטלה, אצל ישו אין את החוקים האלה. אצלם הכל מותר הגויים, לעשות את הכל. אצלנו לא, יש לנו תורה יפה. אצלנו מי שופך טיפה לבטלה, הוא שופך מהדם של הילדים שלו. כי הטיפה הזאת יכולה לצאת בין הילד. אני צריך להתבייש בתורה שלי? שממזר בכנסת יגיד לי שהוא לא מסכים איתי? עם כיפה הוא גם ישו. אני צריך להתבייש בתורה שלי? ביהדות שלי? אני גאה ביהדות שלי. אני גאה שאני יהודי. שיש לי ערך, כבוד, מוסר, אצלי נשים זה קודש. אצלי כל ילדה שבאה לאחר שיעור, קודש היא אצלי. אני רואה בה כמו ילדה שלי. אני הולך לילדים לבתי חולים קטנים, עוד יומיים נשאר להם לך. בית חולים, איכילוב, על שם דנה, קומה חמישית, אני כל שבוע שם רואה ילדים, נשאר להם 24 שעות, אני בוכה איתם. אני אומר לי, אמא תתלבשי, תצטני, שימי כיסוי על הראש. זה לא אני כותב, זה התורה. שאישה שמגלה את השיער שלה, דינים ששורים עליה ועל בניה ועל ידיה. אני רוצה, אני יש לי אינטרס שמישהי, מה, אני מקבל על כל כיסוי שיש על ראש, אני מקבל $5,000? אני מקבל על זה תמורה? תמורה אחת אני מקבל על זה, אני מודה. שיש לי פחות נסיעות לבתי עלמין ולבתי חולים, לראות ילדים חולים, זרוקים. אז יבואו מיסיונרים ויקטלו אותי כי אמרתי את מה שכתב רבי שמעון והתורה שלי, אני אתבייש, אני גאה בזה, אני חוזר על זה, אני גאה בזה. אישה צנועה, בזכות נשים צדיקות נגאלנו, בזכותה נגאל, צדיקות כתוב, לא מריה סוטה. תהיו צדיקות ותהיו נאמנות להשם, ותהיו גאות בכיסוי ובאספת שיער שלכם בתור רווקות, תהיו גאות בזה.
כי כל היופי זה בשער. שלא נכשיל את הגברים. כי מי שמכשילה את הגברים, מביאה את הגברים על ידי הירורים, ולעשות מעשים טובים שבסוף זה נגמר לא טוב. וככה כתוב, חיילים נפטרים בגבולות, ויש יותר מני, אוהב את החיילים שלנו ששומרים בגבולות, יש יותר מני, מי שיכול להוציא את זה מהקשרם, יש יותר מני, אוהב חיילי צבא הגנה לישראל, אני הייתי חייל בצהל, אני שירתתי, אני דורש בצהל בבתי, אני נמצא עם האנשים האלה, מי שיכול להגיד עליי שאין לי את האהבה של, של, של הילדות, של הילדים, של החיילים, אף אחד לא יכול לקחת את זה ממני. לא צריך לפחד מהם. אלה ממשיכים שלי מרשימו ישו. לא צריך לפחד מאף אחד. לא צריך להתבייש שיש לי כיפה על הראש. לא צריך להתבייש שאני הולך עם טילים ברחוב. לא צריך להתבייש שאני טובל בכל מקום שאני רואה שלולית. לא צריך להתבייש שאני שומר שבת. צריך להיות גאה בזה. אנחנו יהודים. יחידים. אין כמוני בו, אין כמונו בכל העולמות. אנחנו אוהבים אצל הקדוש ברוך הוא. ובכם בחרתי מכל העמים, ולכם נתתי את תורתי, את החלק, את הדבר הכי יפה שלי הבאתי לכם. אין יותר יפה מהתורה, לא נתתי אותם לאף אחד, לכם נתתי. הם רק מקנים בכם, הם עשו את זה חדש. הם שדרגו, הם עשו ניו בייבל. אבל בייבל יש רק אחת. יש אלוקים אחד, יש תורה אחת. ויש דרך אחת, ויש עם אחד ומיוחד, זה אתם הילדים שלי, שיוצאים מכאן לא מתוך עבירה על חוף הים, ולא מתוך סטלה במסיבת יער או טבע. אתם עם מיוחד אתם. אתם לא קופצים מקשרים, אתם לא שוברים לבבות של נשים, אתם גם לא שמחים במותם של אויבים. אתם העם שלי. אתם לא יוצאים מכאן עם עבירות, אתם יוצאים מכאן עם טבילה בנהרות, בימים, בכנרת, בטבריה, רגע לפני שבת, שספר תהילים פתוח. אתה חושב שאבא פתח אותו סתם? הוא יושב וקורא אותו למעלה עם חיוך. טהור למטה, וטהור למעלה זה היה אליהו חדד, זכר צדיק וקדוש לברכה, שזכותו תהיה מגנה ומצלה עלינו לעולם ועד. אמן ואמן. לכל הבנים, לבת, האימהות, האימא, הנשים למעלה, הגברים למטה, את השיעור הזה כולו, זה לא אני מקדיש לאבא שלכם. את מה שאני באוטו, שעה ישבתי, ראיתי את הבחור הזה עובר ועוד בחורים עוברים. שעה באוטו ישבתי עם דמעות, אמרתי ברוע עולם, לא כל אחד עושה השכרה מצולמת. לא כל אחד מביא מערך של לייב להשכרה או לבית אבל. זה כבר קורה לי פעם שנייה השבוע. זה לא קורה תמיד, במיוחד בתקופה הזאת של הבירה הקורונה. זה לא קורה הרבה. אמרתי, בורא עולם, שיעור זה שיעור. אבל היום זה השכרה לבן אדם שקראתי, שמעתי, ראיתי עליו הרבה דברים טובים. כפר עליך, אבא. השם שפתי תפתח, פי יגיתי אלתך. אבא, אני מתחנן אליך, תוציא את המילים שעם ישראל צריך לשמוע. לא בשבילו. אלא בזכותו שנוציא דברים בשבילנו. והזכות של אבא, בזכות אבא, אמרנו פה את מה שאמרנו, דיברנו את מה שדיברנו, והקשבנו למה שהקשבנו. אני לפחות התחזקתי, מקווה שגם אתם. תהיה נשבתו של אליהו בן אליזה, צרורה בצרור החיים, ודאי לגן עדן עליון, שהלך מן העולם הזה, התמה הזה, העולם הגמור הזה, העולם שעל כל מילה פה שופכים אותך. אתה אומר איזה מילה קטנה באיזה תוכנית. אתה אומר דבר נורמלי, לא הייתי מתלבש בחדר הלבשה עם אדם שהוא... הוא מנשנה, אני מפחד. לא נעים, מה זה? אז קוטלים אותו. ואם אישה הייתה אומרת לא נעים להתלבש בחדר שיש בו גברים, לא היו אומרים מילה. אבל גבר אומר לך, וזה דרך העולם אישה וגבר, דרך העולם. ואם אישה הייתה אומרת, לא נעים לי להתלבש ליד גברים, צודקת, לא נעים. והם הולכים כל היום בים הרומים, אף אחד לא אומר מילה. ודרך העולם זה אישה וגבר. ולא דרך העולם זה גבר וגבר, כי על זה, בגלל זה בא מבול. בגלל זה בא הקשת. למה הדגל שלהם צבע הקשת? אתה חושב סתם? כי הם הביאו מבול, הם יביאו מבול. ואז אומר לך באיזה מסך, אומר לך, אסי בוזגלו. שקטלו לו את הצורה
הוא רק אמר, לא הייתי מתלבש אם היה שם מישהו שמנשנש, לא הייתי רוצה, לא, לא רוצה, אני לא רוצה להתלבש, לא נעים לי. קטלו אותו, מה הוא אמר? אמר, אני מפחד, הסתכל עליי, לא מתאים לי. מה אמר דבר נורמלי? גמרו אותו עד שהוא התנצל, מסכן. זה מדינת ישראל 2020. בשביל זה קמה מדינת הציונים. להפוך את היהודים לגויים נוצרים, מיסיונרים, ישועונים קטנים. לא ניתן לזה לקרות. זכות אליהו בן עליזה, וכל משפחת חדד שארגנה את השיעור הזה בלייב, שאני לא חוזר בי משום מילה שאמרתי בלייב. ולמי שיש בעיה, אני שמח. אני מודה לאבא שעוצת המילים אלה מני בתשוקה, אהבה ובלי פחד להגיד את האמת של השם יתברך. מכאן ועד עולם נעבוד את השם ונהיה גדולים מכולם, שמחים, אוהבים ואהובים למען אבא ולמען עצמנו בחיים. אני מודה למי שהזמין את השיעור המיוחד הזה ביום ה-30, שכל התרומה שתרמתם לכל הצוות של להעביר את השיעור בלייב לכל העולם, שהשיעור הזה יישאר תיעוד לנצח לאבא. ויותר נכון, זכות אבא, התיעוד הזה יישאר לנו, כדי שנלמד לחיות ולצאת מהעולם הזה עם מעשים טובים, מצוות, ובעזרת השם, עם שם טוב מן העולם. מי שרוצה להזמין שיעורים, שיעור מתועד, מצולם, לייב, 050-63-222-63. קהל קדוש, אני מודה לכם שהייתם, שמעתם, נשארתם, הקשבתם, ולא יצאתם גם שהמילים שלי היו קשות. אם אמרתי משהו שפגע במישהו שיושב כאן, אני מתנצל. מעומק ליבי. אם אי פעם אמרתי משהו שפגעתי במישהו באופן אישי, זה המקום להתנצל מעומק ליבי, לא הייתה לי שום כוונה. אבל אם פגעתי במי שפגע בתורה שלי ובאלוקים שלי ופגעתי בו, אני מקווה שפגעתי בו בול. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, ולפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני החפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.